אז היי לכולם חברים, איתכם ערוץ חדש ששמו רביד לימר פרו. יאללה. הצטרפו אליי משה בן אדם ששמו לוטן, הנה, והיום אנחנו ממשיכים את הסדרת בלוקספוט וליאם איתנו. כל מי שמכיר את ליאם עד לגוט, אז כן, הוא יעזור לנו, הוא לבל יותר טוב מאיתנו. אתה חדש, אתה עוד לא גוט, אז יאללה, בואו נתחיל לשחק. אוקיי, אז כן, רבדול הסביר לנו קצת על המשחק ביחד עם לוטן, והבנו שצריך בעצם לעשות, לא לוטן, ביחד עם ליאם, הבנו בעצם שצריך לעשות קווסטים, להשיג כסף, להשיג פרוטים, וכן. דוד שיחק קצת בלעדינו, וליאם שיחק קצת הרבה בלעדינו, כן. אבל בסדר, כי ליאם הוא גוט, אז מה חדש? נכון. ליאם הגוט שלנו. כן. הנה ככה. אז כן, ליאם הדיגורט, בקיצור. בתכלס בשבילנו זה ערוץ חדש, בשבילכם לא כל כך, בגלל ששינינו את השם שלנו את התמונה ופתחנו דף חדש. בינתיים אנחנו עושים את הקווסט הראשון. אני גם יודע מה צריך לעשות במשחק, מן הסתם כי הייתה לנו סדרה שפרשנו ממנה. היום אנחנו מקווים שאנחנו לא הולכים להיות קקות שפורשים בלי סיבה כל שנייה. מודגש לרביד, מודגש. לא יפה. טוב, אני הולך לאיזשהו. אז כן. בסוגריים. אז כן, אוקיי, עליתי כבר 5 לבלים, וואטאפון, כל כך מהר, חבר'ה, כל כך מהר. טוב, מה? דש, אוקיי? מה זה? כן, מה זה? שלב קליל. אוקיי, יאללה, לוטן, איפה אתה? איזה לבל אתה? אני עושה פה בינתיים קווסטים. איזה עליתי לבל לרמה אתה? 8. 8 כבר? אני רק 5. ראיתי שהמשחק הזה ממש מגניב, הוא גם נהיה פופולרי בזמן האחרון, וכמה שיותר צפיות, כמה שיותר פרקים, אותו דבר בסאבים. אם אתם תרצו שאנחנו נמשיך לצלם, אז שימו סאב ולייק, ואז נעשה גם משחקים אחרים. כן, האמת שהתלבטנו מה לעשות והיו לנו מלא רעיון. מלא. כן, בסוף החלטנו בלוקספוט. כן. תרשמו בתגובות שעדיף עם סקוטבאסטרס. אוקיי, יש לנו פה תחרותים, רובלוקס וסקוטבאסטרס. אם אתם רוצים, תרשמו לנו בתגובות איזה משחק אתם רוצים שנשחק בפעם הבאה. אוקיי, תרשמו. או שאתם רוצים שנמשיך את הסדרה. כן, מה שבא לכם, אתם קובעים. תכתבו בתגובות מה שאתם רוצים. בוא נגיד, אנחנו חיילים שלכם, אבל לא חיילים. לא חיילים חיילים. לדעתי לא הייתה צריך להגיד את זה. כן, לא הייתי צריך, וואו. השפלתי את עצמי. הרסתי הכל. טוב, לא נורא. לא נורא. תתנהגו כאילו לא שמעתם את זה. כן. לא שמעתם? עוד לבל אחד, אני לבל 10. טוב, מה? רבי, ליאם, תגידו לי מה לשדרג בסטטים, מה? קודם כל, תשדרג בלוקספוט, זה די חשוב, זה יעזור לך לעתיד, ותשדרג דיפנס. אוקיי. זה שהכי חשוב. אבל תשדרג טיפונת את המיל, לא יותר מדי, טיפה. אבל כבר לא שדרגתי. טוב. לא נורא, יש לנו פעם הבאה. הנה לוטן, עושה קווסטים. רבדול וליאם, הנה ליאם, מטייל פה. רבדול מחכה לנו בעיר כבר, להסביר לנו מה צריך לעשות. עברת כבר? למה ככה? למה אתה מתקדם כל כך מהר? למה אתה משאיר אותנו ככה לבד? נכון, אנחנו מבודדים
ומודדים. אתם לא צריכים אותי, יש לכם את ליאם הגות, יעלה אתכם תוך שנייה. נכון. לא. ליאם פגע בנו פשיט הרגע, מתי שהוא אמר לא. אני טוב, מה אתה לא שמעתי אותו? טוב. גם אני לא. מה אני? מרגיש אותו צפו איך המשחק, כיף לי, לא כיף לי, מה יש? יאללה, אני עובר, כן. אני וליאם הגות מתרגים אותו ביחד לא 100 טל. מתוך 100 מיליון מתוך... אני לא, וליאם מה? הגות אתה מתרגים עובר אותו 10 לי? מתוך 10. לוטן, אתה מה? עובר עכשיו היא? אני עוד שנייה, אני קודם יעלה אולי ל-level... וואי, אני עכשיו level 10, לא אז שמתי בוא לב. שביתי בסירה, בוא, קניתי כבר. לא קניתי, כאילו. יאללה. גנבתי. יאללה, הנהג שלי. יאללה. לא רוצה לדבר ככה. יוהו! אתם וואו, מוכנים איזה ילדים? סירה. כן. אז לא כאן זה עדי קרינג' אבל שיהיה. לא נורא. שיהיה. כמה שיותר קרינג', כמה שיותר צחוקים בתגובות. הקרינג' סופיה בערוץ שלנו. לא נורא. טוב, בזמן שאנחנו באים לאי הזה, אני אעשה לכם סימן. כשאני אומר 10 מרנוטן, זה אומר שאף אחד אסור לו להשתעל. אוקיי. איזה איזה סאונד. לא שמעתי סאונד כזה בחיים שלי. יאללה, בואו. אוקיי, זה מראה לי ללכת לאיש הקווסטים שם. נו באמת, טוב, אני משחק במשחק הזה כבר הרבה זמן, אבל אני גרוע. זהו. רוצים אולי שנלמד אתכם איך לשחק במשחק הזה? אם כן, תרשמו לנו בתגובות. אחרי שנעבור את העולם. לא נראה לי שאנחנו צריכים כל כך ללמד אותם, כי הם רואים איך אנחנו משחקים ואז הם מבינים. נכון, נכון. אולי גם מישהו ייקח מאיתנו דרבי. השראה. אולי גם מישהו ייקח מאיתנו השראה ויתחיל לשחק במשחק. אתה אומר את זה כאילו אף אחד לא הולך לעשות את זה. וואלה. כי אף אחד לא הולך לעשות את זה. נראה לי שרוב הצופים הולכים לעשות את זה. לא יודע. אוקיי, נותן דפק לנו שיר כי הוא זמר. זמר מקצוען. נתן זמר ולא ידעתי? כן, כן, הוא זמר מקצוען. וואו. טוב, מה זה? יאללה, מתי אתה יאללה. הולך לאירוויזיון? בכוכב הבא. מה? חבדול אבדול? מתי אתה מופיע באירוויזיון? מתי שאני אעבור את גיל 18. אוי, איזה באסה, זה כל כך או הרבה שמה זמן. שנקרא, מתי שאני אגיע ל-level 20 במשחק. אני לבל 30. אני לבל 11, 12. כישרוני אתה. אתה משל. לא משנה. אני לבל 33. איזה טרייארד אתה. לא יפה. לוטן יא גנב. לא, אני לא חייב. ליאם הגאוט הכי טוב. עברתי לקווסט, נכון. עברתי קווסט. לוטן ליאם הדגוט. ליאם, ספר לנו עליך. ספר לנו איך הפכת להיות הגאוט שלנו. אולי... מה אמרת? שהוא חרק על בלוק והוא קורס את כל היום. הוא חרש. מה, כמה זמן? תסביר לנו במספרים. מה, כמה זמן הוא כאילו משחק? כן. כן, נו. רגע, ליאם הגאוט, כמה זמן אתה משחק סקוואט בסטרס ביום בערך? לא סקוואט בסטרס. בלוקס. מה? זה כל כך טוב. הוא פשוט
רק זה פשוט גוט. למה אתם חושבים שהוא כל גוט? משחק שהוא נכנס אליו, הוא מגיע לפחות ללבל 100 בשנייה. נכון, גוט. זה גוט. רוצים אולי לנחש בני כמה אנחנו? לא, תרשמו לנו לא, בתגובות. לא להיות קריג'י. ליאם אני אוהב קריג'. הלו, ליאם הגוט אמר לי להעביר לכם מידע חשוב. איזה מידע? שהוא משחק בלוקסווד רק שבועיים. לוטן, אני יכול לשים את זה בעריכה, זה לא דורש את זה. אבל זה עדיין טוב. יאללה. אבדול, איזה לבל אתה? אני שנייה אומר לך. אני צריך לעשות פה עוד איזה משהו קטן ואני אגיד לך. אנשים אהבו אותי את הבוס. מתן, איך נקרא להם? למי? צופים שלנו, חברים שלנו? ליברמן. איך אתם רוצים שנקרא לכם? תרשמו לנו בתגובות. כאילו לי אפשר. ליברמן. או של ליברים. אפשר? לימרים. או של ליברים. אפשר ליברים. לימרים שלנו. תנחשו, אתם רוצים לנחש בני כמה אנחנו? תכתבו בתגובות. איך אתם רוצים שנקרא לכם? מתן לשאלה שלך, אני לבל 35. אוקיי. 134. אני לבל 12. ליאם מוקף אותי ב100. ליאם מוקף אותי ב100 לבלים. איזה גו-טו. אני ליאם על שני. רוצים שאני אשיר לנו עוד שירים? רביד ולוטן, בואו שנייה לג'ונגל, לקווסטים, כן, בואו שנייה לג'ונגל, לקווסטים. אני כבר בדיוק הגעתי לפה. אוקיי, מחכים ללוטן וליאם. ליאם הגוט לא יכול לוטן, אני הגעתי לפניכם. הוא לא יכול לבוא? ליאם הגוט לא יכול לבוא. זה בסמה? תקשיבו, ליאם הגוט לא יכול לבוא לפגישה כי הוא גוט מדי והוא חורש עכשיו. טוב, אז בוא אתה אבדול. בוא. כן, אני בא, פשוט יש לי קצת רחוק מכם. אוקיי, מחכים לך. אני בינתיים מרביץ ללוטן. אנחנו עושים קרב בינתיים. יאללה, בוא נעשה אם קרב. אתם רוצים לי איפה זה? זה פה? למה הוא לא יכול יאללה. לעשות? קרב, בוא נדליק את זה. מתן, VS. למה אתה לא לבל 20? חייב לבל 20 כדי שנוכל לעשות קרב. שנייה. וואי. יאללה, נותנים מכות אנחנו לבנים. צריכים שליאם הגוט יעזור לנו לעלות ללבל 20. ליאם הגוט ואז אני אלך לאירוויזיון. יאללה, אני לבל 20. רק טים סקוואד, די. סקוואד? מה? טים סקוואד בטק, יאללה. משחק כדור חייב אבל להיות מנצח. יאללה, בואו לקווסטים. תן לי רגע, אני שוחה לכם. איפה לוטן? הנה לוטן. טם. אתה לא לבל 20. לוטן הקטן, למה אתה לא לבל 20? תתבייש. נעלבתי. זהו, נתתי חרוז לשם של לוטן הקטן. שיצא מן הגן. או שמהארות סתם. צוחק. הנה אבדול. בואי, הסתכלו עליי שם. איה, מה עשיתי? זה לא אני, אתם רוצים אליי, זה גליץ'. תתבייש. רוצים אני אשאיר לנו את השיר של אבא? לא. לא. אתה אוהב קריג'. לא. יאללה, סתכלו לשם, סתכלו לקווסטים שם. אדמה! לא, סתכלו שם. אש! אבי! לא, אבל לוטן, בוא כבר. תסתכל. אז טוב, רציתי להגיד לכם שלהיום זה היה זהו, תכתבו אם אהבתם. אוי, רביד. טוב, תכתבו אם אהבתם. תכתבו אם אתם רוצים שנמשיך את הסדרה. ואיתכם היו רביד, לא, אבל ניתן ללוטן. ואיתכם היו זה פי.
לימרים. לימרים! אנחנו הלימרים. ביי ביי לכולם. אל תשכחו לכתוב לנו בתגובות איך אתם רוצים שנקרא לכם.